התכנסנו כאן הערב בעצם בשביל לכבוד חתונתו של שבי בן זיקרי, שנזכה לחיים, והשיר הזה מוקדש לו, זה רבי רומנטי. טוב, שבי, אתה מוכן? היום הזה, זה היום שבו אתה נכבד באזיקים הכי קטנים בעולם. וחותם על החוזה? תראה לי את האזיק. בבקשה. האם אתה מודע לכך שאתה הולך להפסיד הרבה מהנכסים שלך? חבר'ה. תראו את שיניים, די. אדונת, די נתן. שבי, האם חתמת על הסכם המון? הכל כתוב בפייסבוק. הילה, האם את חתמת על הסכם המון? כן. עשית בשכל. עכשיו נראה לי השקעה. סלם, אל תזוז, אני מבקש לך. טוב, שבי. שבי בן זיקרי, ילד פנימי. זה לא מועדון או פעם שהיית רגיל. אתה מבין? פה זה מותן הנישואים. זה אומר, מה שהאישה אומרת זה אתה עושה. אם אומרת לך ללכת לסופר להביא מלא דברים ומצרכים, אתה הולך, כל דבר. האם אתה מוכן לכך? מוכן. האם אתה מוכן לקנות חומוס אחלה גם במחיר של 20 שקלים? אני רואה שאתה אם כך מוכן למוצא לנישואים, וברצוני שתגיש את הטבעת לאישה ותגיד לה, הרי את מקודשת לי, מקודשת לי, מקודשת לי, בבקשה שם. הרי את מקודשת לי, בטבעת לא. כדעת? זה לא משה, זה מושון. מקודשת בטבעת לא. בוא נגיד את המיטה, בוא. דרך אגב. רגע, נשיקה. רגע, תוריד לה את זה. רגע. כוסביר על הברכות. מה, אין פה אלכוהול. אין פה אלכוהול. חתונה דתית. חתונה דתית. אין. אין. ואני אומר לכם שוב, טקסט אחרי החתונה. אני אומר לכם, לפני זה פוגע במערכת הנישואים. עכשיו לשיר לה ככה, את כל כך יפה, עד נראית מוערה זויה. דרך אגב, אני לא רוצה לדעת מה האורחים הקודמים עשו עם הווילון הזה. אתם הולכים להיות על פרטים. אל תגיד לו בבצים, מה זה? מה זה? לפני החופה? שנזכה לשנה הבאה עד הארץ. כל זאת, ראו בפרק הבא של צ'וצ'ונים.